ולך, שעה של אור עם המורה הרוחנית והמתקשרת לילך חן. לי ולך, שעה של שינוי חיים. ערב טוב ושנה אזרחית טובה למאזינים. שוב אנחנו כאן בתוכנית נוספת, לי ולך. בשעה הקרובה אני עונה לכם לשאלות בנושאים של בריאות, זוגיות, פרנסה, אהבה, יחסים, ובכל נושא שתרצו. תחלקו איתי את ההתלבטויות שלכם, ואני אעביר לכם את המסרים שאני מקבלת עבורכם מהבורא. לפני שאנחנו ככה נקבל מאזין, אני רוצה לשתף אתכם במשהו שקרה לנו, נס. אני רוצה לשתף אתכם שאלי פה איתי. ערב טוב, אלי. ערב טוב לך ולכל המאזינים. ערב טוב, ואני רוצה לשתף אתכם בדבר שקרה לנו ביום שישי האחרון. נכנסה לנו יונה הביתה, לבנה, יפהפייה, ונחתה לאלי ישירות על הראש. מהמרפסת נכנסנו איתה הביתה, ועכשיו היא איתנו בבית, יונה מהממת. קראנו לה סולי. סולי, לכל מי שלא יודע, בתרגום בגורזינית זה נשמה. והיא פשוט מהממת ומדהימה. אני רוצה לספר לכם שמהרגע שהיא נכנסה, היא איתנו בבית, והיא מכניסה לנו הרבה ככה שמחה ואור. עוד איזה רובד של משהו שככה אנחנו נהנים איתה. חבל שלא הבאת אותה לפה. לא, בהזדמנות אחרת. נביא אותה. בהחלט. ואנחנו מאוד אוהבים אותה, ולכל מי שמגיע אלינו הביתה, במיוחד הלקוחות שלי, כבר יודעים שיש לנו כבר שתי יונות על הגג, קוראים להם פרינססה ואלדין, אבל הם היו על הגג, הם לא נכנסו הביתה. עכשיו יש לנו יונה שנכנסת הביתה, והיא באמת מדהימה ומהממת. לכל מי שיגיע איתנו, אלינו, יראה כמה היא מוסיפה לנו וכמה היא נעימה לנו ונחמד לנו איתה. אני רוצה מפה לברך את שלושה לקוחות שלי שהשבוע גם להם קרה נס, לוולריה, יריב ושרונה. קרה להם השבוע נס מבורא עולם, והצטדר להם הבזילה שהייתה להם בעין. ולזכות אולנו, קרא להם נס חנוכה, ומבחינתנו נס מבורא עולם ונס מהטיפול שלי, כמו שאנחנו תמיד מצפים. זה מאוד מרגש אותי, והכי מרגש אותי שאנשים פותרים את הבעיות שלהם דרכי, בעזרתו של הבורא. ותאמינו, הם לא באו לפתור את הבזילה. הפתרון של הבזילה זה היה הבונוס מעל כל מה שכבר נתנו. אז הנה, יש לנו מאזינה לכיף, כן, שלום. ערב טוב, עם מי הכבוד? שמי גל. היי גל, נעים היי. מאוד. שמי לילך, מה שלומך? אוננוף. אוננוף. כן גל, מה מביא אותך? יש כמה דברים. יש סיפור של... אני בת 52, זה אני אגיד. ו... הייתה לי זוגיות קשה ורעה 8 שנים. וואו. איך החזקת אותה 8 שנים? כי אני פחדתי. פחדתי. אני לא יודעת להגיד לא. אז פחדתי. הוא עדיין רוצה. אבל אני עכשיו בהתחלה של קשר חדש. שהפתיע אותי מאוד. בחור שצעיר ממני, לא במעט שנים, ואני הייתי רוצה לדעת אם אנחנו מרגישים עם זה נהדר, שזה משהו מופלא, שאני רוצה לדעת אם יש לזה, אם זה נכון. אני אשאל אותך. אם זה באמת קשר שיכול להיות לטווח. אני אשאל אותך כמה שאלות ברשותך, מסביב לעניין שחסרים לי פרטים. את דיברת על זוגיות שהייתה 8 שנים לפני. כמה זמן את פרודה? אני גרושה 16 שנה. זה לא הזוגיות האחרונה שלך, אני מבינה. לא, 8 שנים זוגיות אחרונה. אוקיי. עד לפני חצי שנה.
אני מבינה, והזוגיות האחרונה... היה לי רע מאוד, מאוד. עשיתי הכל בשבילו, שהוא יהיה מרוצה. לא היה לי אומץ לקום וללכת. הייתם ביחד, גרים באותו... לא גרנו ביחד, לא הסכמתי. וכל דבר שעשיתי תמיד היה רע. כל דבר. ולמרות זאת החזקת 8 שנים, מה יחזיק אותך בקשר לא, הזה 8 שנים? לא, זה לא היה ככה כל 8 שנים, אבל ב2.5-3 האחרונות זה מה שהיה. תמיד אני הייתי לא בסדר, לא משנה במה. והיום יש לי משהו שהוא ההפך הגמור. והוא פשוט 390 מעלות, ואני רוצה לדעת אם זה באמת קשר שיש לו עתיד. לקשר שעזבת, או את מדברת על הקשר הנוכחי? החדש. את יכולה לדבר עליו קצת? כמה זמן אתם בקשר? מה את מרגישה בקשר? מה זה תורם לך הקשר? אני לא אדבר על זמנים, זה זמן קצר יחסית. אני רק אגיד לך ששנינו מרגישים שזה כמו מתנה. זה אמיתי, זה נוגע. בכל זאת, כמה זמן אתם יחד? את מדברת על זמן קצר, יחסית. חודש. חודש. אני מבינה שבתוך החודש הזה בעצם את מדברת על זוגיות שמאוד חיברה אותך אליו, אבל מאוד, את בעצם שואל... מאוד, מהימים הראשונים, מהיום הראשון. אוקיי. מהיום הראשון, זה כאילו אותו דבר, זאת אומרת. כן, זה כיף לך. זה מה שאני מבינה ממך, שכיף מאוד, לך, זה מה שאת מאוד, מעבירה מאוד, מאוד, באנרגיה, מאוד. שכיף לך איתו, תשמעי. מאוד, אני, והוא צעיר, גרוש גם, בלי ילדים, אבל לא מתכנן ילדים. וזה מתאים לך? וזה גם מתאים לו. תראי, זה התוכנית שלו, זה ברור לי, אבל הוא גרוש בלי ילדים והוא לא מתכנן, גם זה משהו שאת גם לא מתכננת עוד ילדים. נה, ברור. בגיל כזה זה ברור. ברור, ברור, ואנחנו דיברנו על זה שזה נכון שכל אחד יגור לחוד. אנחנו גרים באותה עיר, אבל... סליחה, תזכירי לי את שמך, סליחה. גל. גל, גל, תקשיבי יקירתי, מה שאני בעצם מקבלת, שאם כל כך הרבה זמן... סבלת בקשר, את בהחלט יודעת להבדיל בין קשר שנותן לך להיות בחיים ללא משמעות, לבין חיים עם משמעות, כי כרגע זה מה שאת מרגישה, כי זה מה שאת מעבירה. נכון. אז אם את נמצאת במקום שנותן לך משמעות, שיש לך ערך, שאת באמת מחשיבה ונחשבת כאישה, זה קשר שצריך להשקיע, אדרבה, להעצים אותה. להפריח אותה עוד ועוד. לשים על זה הרבה יותר אנרגיה מאפילו ממה שאת מדמיינת לעצמך. כי בגיל כזה, את יודעת, בדרך כלל אני שומעת נשים שאומרות, עכשיו להתחיל. אני אחרי הזוגיות הארוכה, אמרתי, לא יהיה יותר גבר בחיי, כי אני לא אמצא את הנפש שלי. אז הנה, מצאת. חיפשתי חבר, פשוט. והנה מצאת. חבר לנשמה, לגוף, לראש, להכל. פשוט לבלות, זה ליהנות. זה מהמם, כי בעצם מצאת, הרפאת, היית סובלנית מספיק, והנה קיבלת. ותהני מזה, להפך. לא לחשוש בכלל. והוא צעיר ממני, לא במעט שנים. נו, אז מה? אני היום נפגשת, את יודעת בתוקף תפקידי, אני נפגשת עם הרבה אנשים. הרבה שנים. כמה זה הרבה? אז בואי, תשתפי אותנו. יותר מ-10. קורה? אז מה את מרגישה? איסורי מצפון? לא, אני... זה מוזר לי. כאילו, אנחנו מדברים בגובה העיניים, אנחנו מדברים באותה שפה. זה נהדר, תקשורת זה הכי חשוב, יקירתי. אני, זה המון. אני אשת המילה הכתובה. זה מה שאני עושה בחיים. נהדר. זה מעצים אותך עוד ועוד. זה רק שם אותך במקום שאת עדיין רצויה, עדיין אפילו צעירים יותר רוצים בך. זה נהדר. כן, זה מדהים כי הוא לא הראשון. לפניו היה עוד אחד. אז זאת אומרת יותר, שזה... יותר צעיר. איזה יופי, חוזר על עצמו, מדהים.
מדהים, זה רק מראה לך. אבל החיבור, איך זה יכול להיות? תקשיבי, יקירתי. מה שאני מקבל שזה הייעוד. עובדה, מה שאת מציינת זה לא קרה פעם ראשונה. לא, לא. כלומר, אלוהים ניווט והראה לך. עוד יותר צעיר. הנה, אז בורא עולם נתן לך סימנים שזה הכיוון. את חושבת? זה לגמרי, זה מה שאת סיפרת. אם את בעצם... תראי, כשאנחנו הולכים, אם אנחנו נצאים לרחוב, לא יחשבו שאני אמא שלו. זה הכי חשוב. אני נראית כמו נערה. אני אתן לך טיפ, גל, טיפ. לכל מקום שאת מגיעה איתו, תכירו, חבר שלי. את אפילו תמנעי... אני היום העליתי פוסט, טוב, אני לא יכולה להגיד את זה, של תמונה של שנינו, בערב שהכרנו. יפה לך. וכתבתי, אני שלו. יפה לך. יישר כוח, למה לא? את צריכה לעשות את זה בגאווה. שמעת, שפו. אני רוצה להגיד לה שפו. כל הכבוד. מי זה אני? זה בעלי שנמצא איתי פה בשידור, והוא אוהב. תמשיכי ככה, תאמיני לי, רק זה מה שמביא לך את החיים. שמעת? מה מביא את החיים? הוא נתן לך טיפ, שזה מביא לך התעוררות בחיים. נכון. זה משהו אדיר, בן אדם שחווה חוויות עם אנשים שיותר צעירים ממנו, אבל זה לאורך כל הדרך קיבלת את זה כמסרים, שזה הכיוון. נכון. זה אף פעם לא... והייתי במקום הכי רע שאפשר. אז בורא עולם מסתכל עלייך, ואת לא מבינה. אין לבורא עולם מילים לדבר איתך. את צריכה לראות את המסרים. להבין מה הוא רוצה ממך. והמסרים הם באים תוך כדי עכשיו שתבין, העניין. לי יש בעיות עם אוכל, אני לא אוכל. והוא, הדבר שהוא אוהב לעשות זה לבשל. אוקיי, נהדר. זה פשוט הזוי. חלום של כל בחורה, דרך לא, אגב, גם בעלי בשלן. מה קורה פה? זה כמו מסר כזה, את יודעת. שכאילו תאכלי, הוא ידשן אותך, הוא יכין לך. לא יודעת, אבל זה כאילו, את יודעת. אז אני אומרת לך, זה המסרים. אתה מקבל פתאום משהו שאתה צריך. זה המסר שבורא עולם נתן לך, גם יותר צעיר, כדי שיכניס בחיות. לא מעניין אותי הגיל, מעניין אותי האנרגיה. זה מה שעושה את זה. האנרגיה יותר צעירה. זה לא משנה הגיל. זה יכול להיות בין 60 עם אנרגיה כזו. אומרים אצלנו העיקר התרגיל. העיקר התרגיל. זה אומרים גם אצל כולם. נכון מאוד. אז העיקר התרגיל זה לא הגיל. נכון. זה לא הגיל בהחלט, אבל אצלך זה באמת לגמרי כל כך ברור שבורא עולם שלח לך את האדם שגם יהיה לך איתו טוב יותר, וזה עובדה, וגם נתן לך שהוא יהיה אחד שעוסק באוכל, כי זה מה שאת צריכה. לא, הוא עוסק באוכל, זה אמרתי בבדיחה כאילו, לא... אז הוא מבשל או לא, תחליטי כבר. כן, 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 לגמרי. נהדר. זה מצחיק, כאילו. זה נהדר. כי ההוא, כל פעם שלא אכלתי, חטפתי על הראש, והוא סילק אותי מהבית שלו. אם לא הייתי אוכל. את צריכה פשוט להשתחרר מההוא. כנראה הוא עוד איכשהו את עושה ביניהם השוואות. תתחילי לקבל את מה שניתן לך באהבה. תקבלי את זה כדבר שמגיע לך. מה שאני מקבלת זה בעצם שאת לא כל כך יודעת לקבל. זה קשה, אף פעם לא קיבלתי. אהה. אף פעם בחיים, מאף אחד, כלום, עשיתי הכל בשביל כולם. ולדעת לקבל זה משהו שצריך ללמוד. זה התחדשות. אני לומדת. אני מנופה. אז זה הדרך הנכונה. כן? בהחלט כן, גל. לדעת לקבל זה לימוד. לתת זה הכי קל. אני אומרת שכשאתה נותן אתה מקבל.
וכשאתה נותן בלי לחשוב על מה אתה רוצה. אתה נותן, אתה מקבל יותר. בהחלט כן, גל, בהחלט כן. זה מה שאני חושבת. ומה שאת חושבת זה הדרך הכי נכונה, ותמשיכי ככה, בחשיבה חיובית, רציונלית. תתקדמי, תעשי, תאמיני לי, שבורא עולם ייתן לך את המתנות הקטנות האלה, תמיד באהבה ובשמחה. את חושבת שאני אצליח, שהחיים שלי יראו טוב? את רוצה להצליח? אני שואלת אותך עכשיו את זה, כן, בצורה אני אף פעם לא עצרתי לחשוב. ועכשיו אני עושה דברים שאני באמת רוצה. פעם ראשונה בחיים. גל, מה את עושה אני, בחיים? אני לומדת לחייך, אני לא ידעתי מה, איך מחייכים. וואו. מה את עושה בחיים, גל? כותבת. כותבת. מלמדת. את יודעת, היום חשבתי כמה זה טוב להיות בשמחה. כל היצירות יהיו יצירות מופת. תקשיבי, אני עושה עם אישה מופלאה יוגה צחוק, אחת על אחת. וזה אינסייד אאוט. וואו. והיא הוציאה לי היום, לא משנה, אני לומדת איך צוחקים. איך מחייכים. וניגש אליי מישהו שנמצא בסביבה שאני עובדת בו, ואומר לי, מה עשית? משהו השתנה בך. השיער צוות? עשית משהו? אמרתי לו, לא, אמור לי, את כל כך, נראית כל כך טוב, איפה היית? את זוהרת. הוא לא ידע להגיד לך, את זוהרת. פשוט שעושים את הדברים מתוך אהבה ומתוך שמחה, מוציאים זוהר אחר, ובאמת זה מה שאני מקבלת, שאת זוהרת. שאת מתחילה בעצם לנקות את העבר שלך, את בתקופה כזאת שאת מנקה. אני רוצה להגיד לך שהחלפתי שם. תתחדשי. כי את כל מה שהייתי פעם, אני לא רוצה. תתחדשי. זה השם גל, מה היית? לא משנה. אז תתחדשי גל. גל זה השם שזרקתי. את רוצה לשמוע משהו? מה זה גל בשבילי? מה? 10 שנים עבדתי בחברת גל. שהביא עובדים זרים. השם שלא נולדתי איתו, זה שם שבחרתי אותו בגיל 22, ועכשיו זרקתי אותו וחזרתי לשם האמיתי שלי. תצליחי. בכל שם, איך שיקראו לך, שתמיד תהיי באהבה ובשמחה גל, זה הכי חשוב, יקירתי. זה לא משנה אפילו איזה שם את נושאת איתך. העיקר הנשמה הפנימית. כן, אני רוצה לדעת מי זאת הייתה הבחורה הזאת, מה היא אהבה, מה היא רצתה, על מה היא חלמה. מי? אני לא ידעתי. אני לא יודעת. גל. אני עכשיו לומדת. אני רוצה למסור לך משהו שאני מקבלת. את באמת במקום טוב של קבלה. אל תחפשי מה היה לך בעבר. אני לא, תתייחסי היום לרגעים שאת חובה, כי סיפרת לי שהם מופלאים. לכל הדעות. נכון. תהני מהם. נכון. תשליחי על העבר חול. לא יודעת, זהו, זה נגמר, זה עבר. את בעידן חדש של החיים שלך. אני יודעת. זה בפנים שלך, זה במה שאת מפיצה. הילדים שלי לא יודעים איך לאכול אותי. הם לא יודעים איך לאכול אותי בתגובות שלי ובאנרגיה שלי. לאט לאט. הם ממומים. לאט לאט. גם אור צריך לדעת איך להפיץ. ולאט לאט. הילדים ראו דברים מסוימים, ופתאום זה שונה. יש אור אחר בבית. יש אווירה אחרת בבית. אז תני להם גם להקל. וזה נכון. הדבר הכי נכון להם. נכון. נכון. תהי בטוחה שזה יסתדר, יקירתי. איך אנחנו אמרנו, זה שלבים גם. את התחלת מלראות את הדברים? כן. כרגע את בקבלה לקבל את הדברים? כן.
כן. ואת באמת תהיי בתוך זה, עם הפצה של האור הכי גדול. נכון. כי מגיע לך. זה נכון. זה היום אני אומרת גם. יפה מאוד. כי בן אדם שמבין שמגיע לו... רק עכשיו אני מבינה את זה. אשרייך. כן. באמת אשרייך. ברגע שמבינים שמגיע לנו, ואנחנו מקבלים, וזה נכון לנו, ואנחנו עוד יותר מקבלים ושמחים מזה, זה בדיוק האנרגיה הנכונה לך. טוב. ולעוד הרבה אנשים כמוך, שנמצאים באמת באותו מצב, וצריכים לדעת איך לקבל את האור. נכון. גם דברים טובים. אני הולכת ובוחרת בו. הכי כיף. זכות הבחירה בידייך. נכון. מה יותר טוב מזה? הרי על זה אנחנו בשליטה, בבלגן כל החיים. נכון. אני פשוט אף פעם לא ראיתי אותו. לא היה לי... לא היה לי. אף פעם. ועכשיו את חווה את זה. את בתוך זה. נכון? אז תתנהגי בהתאם, איך שאומרים. את מבינה למה אני מתכוונת, גל. ברור, ברור. מקסימה. שיהיה לך המשך ערב נעים. תודה רבה. ושמחתי שעלית על הקו. היה לנו לעונג, ובאמת תודה רבה לך. תודה, תודה. בבקשה, יקירתי. ביי. ביי ביי. ונאחל המון הצלחה לגל, היא באמת הייתה קסם ונעמה לנו. עכשיו נשמע איזה שיר שינעים לנו את הערב, אז האזנה נעימה גם לך אלי. היום שהתנפץ עליי עשה אותי קשה מדי, שכחתי מעצמי ודי, הייתי, לא הייתי אני, אסגור מאחורי גבי, שוב לא יוכל לגעת בי, בתהומות ליבי, טעיתי, לא הייתי אני, שבפניי הרקנות, שוב לא תכה, המציאות שתחכה, שוב לא אבכה, שאתנחם מעט, ואת אל מי את צוחקת כשאת שוב לא מחבקת כמעט עלית בי לרגע הייתי אחר אם הייתי יודע שאת אל מי את מקרבת מרחק במי את מתאהבת את מי לא עוזבת אם רק היית נשארת הייתי עושה אותך מאושרת ושוב הולך אותה העיר אותם פנים אני מכיר את הריחות שבאוויר טעיתי לא ראיתי אותך כולן דומות פתאום יותר כל שיר עושה להיזכר מכל צלצול הלב עוצר נגעתי לא הרגשתי אותך ולעולם שוב לא רוצה להתאהב האהבה שתרכב הרגישות שתסתרף לאט ואת מי את צוחקת כשאת שוב לא מחבקת כמעט עלית בי לרגע הייתי אחר אם הייתי יודע שאת אל מי את מקרבת מרחק במי את מתאהבת את מי לא עוזבת אם רק היית נשארת הייתי עושה אותך מאושרת ואת במי את נוגעת לאט במי את פוגעת כמעט כמו את שפצעת בי את כל העולם את גילית ולקחת לי כך מי זה שעכשיו נוגע בך אני מחכה
מקווה שהוא מאושר שיש לו אותך. לא מכאיב לך, בך לא פוגע. הייתי כזה אם הייתי יודע. שלום לכולם, חזרנו, הנה אנחנו כאן, ואני רוצה ככה להנעים לכם עוד קצת במשהו שאני... שמתם איזה שיר מרגש היה? מאוד, כן, זה הכניס אותי ככה לשנתי. אז אנחנו עם מאזין נוסף על הקו. כן, בבקשה, עם מי אני? ערב טוב. שלום לילך, ערב טוב. שלום. זה נסי. מבת ים. היי, נסי, היי. ערב טוב, מה שלומך? טוב, בסדר, מה שומך? בסדר, תודה. כן, נסי. יש לך תוכנית מקסימה. תודה רבה, תודה, נסי, תודה, באמת. טוב, אני בעצם מתמודד עם הדיכאון, עם מחלת דיכאון שתקפה אותי לפני 3 שנים. שאימי נפטרה מול עיניי, מול העיניים שלי נפטרה. הבנתי. מאז בעצם אני לא מצליח לחזור למסלול, לתקשר כמו שהייתי מתקשר עם אנשים. בעצם לקחה חצי ממני שיירך. איך קוראים לאמא, נסי? לאה. לאה. לאה אמנו. לאה אמא של כולנו, אתה יודע. כן. אז נסי, אני כן. מבינה שאתה מתמודד בעצם עם מחלת דיכאון עקב פטירה של אמא. וזה כבר כן. קרה לפני 3 שנים. כן. ובמקרה, בוא נאמר, נורמלי. אנחנו די מרפים ורוצים להמשיך במסלול שלנו קדימה והלאה. זהו, שאני לא מוצא את הכוחות, לא מוצא את היכולות. ובכל הכוח. כן. כי זה דרך החיים. כן. מה אתה עושה? בגיל כזה, שדי, בגיל כזה צעיר שלך, שזה יהיה דרך החיים שלך. אני מבינה, אני ממש ממש מקבלת שאתה באמת אמיתי אמיתי כואב אותה. זה לא שהיה, ידעתי שאני ביום מן הימים אני אאבד את, את ההורים שלי, אבל פחות קיוויתי שאני אאבד אותם זה בסביבה טובה. נס... ולא אאבד את אמא שלי בגיל 60 ש... נס... במרכאות היא הייתה צריכה לתת לי עוד איזה 20 שנה. נסי, אתה בהחלט צודק, אבל גם אם תשאל ילדים שההורים שלהם נפטרים אפילו יותר מאוחר, זה אף פעם לא די. הורים זה דבר יקר וכולנו רוצים אותם יותר וכמה שיותר, אבל אנחנו חייבים להבין שיש בעולם הזה דרך מסוימת שאיתה אנחנו צריכים להשלים. אני בעד זה שמרגישים את האובדן ואת הכאב וכן להתאבל וכן לחוות את זה כמו שזה צריך להיות, אבל נסי, 3 שנים. כן. צריך בעצם... אני מוגדר כאבל פתולוגי. אני מוגדר דרך כל הפסיכיאטרה. נסי, אתה רוצה להיפטר מזה? אמיתי אבל. בוודאי. מה ניסית לעשות כדי לא להיות בתחושות האלה ובאבל הפתולוגי? ניסיתי לברוח למקומות אחרים, ניסיתי... אני מדברת על טיפולים, נסי. אני מדברת על הדברים המהותיים והאמיתיים שאתה עושה למען עצמך כדי להיפטר מזה אמת. אני...
שאני עובר שיחות עם פסיכולוגים, עם פסיכיאטרים, עם עובדים סוציאליים, שמנהלים איתי את חיי היום-יום. ולאן הגעת איתם? מה הפתרון? להתחיל ללמוד, לחיות לבד. בן כמה אתה, נסי? אני 36. בן 36. ומה אתה עושה היום? אתה חי לבד? אתה באמת עושה את ההמלצות שהם נתנו לך? אני אין לי ברירה לחיות לבד, כי אני עם אחות נשואה ועם אח שבדרך להיות נשוי. נסי, ככה שאני, אני עכשיו רוצה להעביר את המסר שאני מקבלת ישירות אליך, גם הכי חשוב. אבל באמת, במסע של החיים שלך, את האמת לאמיתה, לעשות משהו למען עצמך, למען זה שאתה תיפטר מהמחלה. יש תהליך אחר. אתה מבין על מה אני מדברת? כן. יפה מאוד. ולשם אני נוגעת. מה אתה עושה באמת כדי להיפטר מזה? מחפש את הפינה שלי, מתחיל להבין שאני בעצם לבד במערכה. וזהו. נסי, אם הייתי מציע לך פתרון, אני. כן. כי אני יודעת שאני יכולה לעזור לך. אני לא יודעת, אתה יודע שאני יכולה לעזור לך? אני מאמין שכן. בהחלט. אוקיי. אז בוא נעשה דיל. כן. אתה תתקשר אליי, בוא נאמר מחר. אוקיי. אתה יודע איך להשיג אותי? בפייסבוק, אני חושבת. אוקיי. אז בוא נעשה פה דיל מול כל המאזינים. כן. שאתה באמת באמת רוצה להיפטר מזה. כי משהו במסר שאני מקבלת, קצת אני מקבלת אחרת. יכול להיות שאני צודקת? אני לא יודע מה המסר שאת מקבלת. שאתה לא כל כך רוצה להיפטר מזה. אני, זה לא מדויק. אז מה כן? אולי אתה יכול לשתף אותנו? אני לא מרגיש שאני לא רוצה. אף אחד לא רוצה להיות אולי בדיכאון. אולי הקושי שלך מי לא יכול, אולי אתה חושב שאתה לא יכול, כי זה מה שסוחב אותך בעצם, זה מה שאני מקבלת. זה יותר מדויק. יופי. זה יותר מדויק. וזה באמת מה שאני מקבלת. כן. אבל אנחנו צריכים גם לעבוד על הרצון הזה. על הרצון שאפשר להפוך ליכולת. כן. נכון. אז בדיוק על זה אני מדברת, אז אנחנו נסכם שמחר אתה יוצר איתי קשר ויש לנו עבודה נסי לעשות. אוקיי, 100%. אז יש לנו הסכם וכל המאזינים הם ככה חותמים לנו, אתה יודע נסי. כן. ואנחנו מתחייבים שאנחנו עובדים על זה ואנחנו מרפים את זה. כן. כי אם אתה מאמין שיש לי את היכולת, כי זה מה שנתת לי להבין. כן. ואני בהחלט מבינה מהמקום שאתה נתת לי להבין את זה, ואני שמחה על כך. כן. אני מבטיחה לך שאני אעשה את כל ההשתדלויות לעזור לך. אני בטוח ששמעתי עליך כביקורות משבחות. אני ממש ממש מודה לך. סליחה שאני נכנס לדיבור, כן. רק רציתי להגיד שאם תצליח בעזרת השם, שנערך אותו בתוכנית. אני אשמח. מה אתה אומר, נסי? יש פה הצעה לארח אותך בתוכנית, אם אני מצליחה איתך. בהחלט, למה לא? יאללה. מי זה מציע? אני לא... אלי, אלי בעלי. אלי היקר. אז אתה רואה אותו בפייסבוק, בתמונות, ככה הוא תמיד איתי. אז אני מאחלת לך, נסי, שתצליח בעבור המשימה שנרתמת אליה כרגע, ואני מאמינה לך שאם אתה באמת רוצה, אתה מאוד מאוד תצליח. תודה.
ואני מפה מאחלת לך בהצלחה יחד עם כל המאזינים שלי. פה אחד, אני בטוחה שכולם שמחים כי הבינו את המסר שבן אדם רוצה לצאת ממצבים של קושי, של בעיה, זה אפשרי והוא יצליח. כן, רק בהחלט. מי שרוצה, זה לא מספיק שאני ארצה לעזור לך לצאת מזה, אתה צריך באמת באמת לרצות לקבל. בהחלט. אז שיהיה לך ערב מקסים, נסי, ותודה רבה לך. תודה רבה לך, לילך. אין בעד מה. ותענוג לשמוע את התוכנית שלך. תודה רבה, נסי. אני ממש ממש מודה לך. תודה רבה. איזה מקסים. תודה. אני באמת מודה לנסי, התרגשתי מאוד לדבר איתו. ממש ממש התרגשתי. אני לא יודעת אם חשתם את זה, ואני באמת אעזור לו. כי חשתי כמה הוא זקוק לזה, וזה באמת אפשרי, כי אדם שנמצא באבלות פנימית, תמידית, באמת ניתן לעזור לו. באמת ניתן להביא אותו למקום הזה של תתחיל לחיות את החיים מהרגע הזה והלאה. תעשה סוויץ' בראש. זהו. די. חלס להרס העצמי. אנשים פשוט ככה נמצאים בבועה. באמת, אני נתקלת בזה יום-יום באנשים שקשה להם לצאת מאזור הנוחות שלהם. קשה להם להבין שהשינוי הזה בתפיסה שלהם לגבי דברים מסוימים יכול להביא להם אור כזה בחיים, שבאמת הכל משתנה כערף עין. צריך מאוד להאמין. צריך מאוד לרצות. ואני רוצה להקריא לכם משהו ככה. אני היום נתקלתי בזה לגבי כל אדם שרוצה באמת להעריך את עצמו, להעצים את עצמו, לשים את עצמו במקומות של אני קיים, אני פה, מגיע לי גם. אז ככה להרבה נשים או אנשים, אני אדבר בשם עצמי, אז אני אומרת ככה, אני מקבלת ומעריכה את עצמי ברגע זה לתמיד. אני ראויה לקבל את כל הטוב ביקום. היקום הוא מקום ידידותי ותומך בי וברצונותיי. אני בטוחה ומוגנת תמיד. הכל מושלם ברגע הזה, בדיוק כפי שצריך להיות. הגוף שלי בריא, המוח שלי מבריא, והנשמה שלי נצחית. כל מה שקורה עכשיו, קורה לטובתי. לטובתי הגבוהה, ואני מודה על כך. אני יוצרת את המציאות שלי. בכל יום ובכל דרך, אני הולכת ומשתפרת יותר ויותר. אני משתחררת מעבר. הכוח שלי נמצא ברגע הזה. אני מקבלת באהבה את מה שיש בחיי וסולחת לעצמי ולאחרים. כל מה שאני צריכה מגיע אליי, בזמן, במקום ובסדר הנכון ביותר. שפע הוא זכותי המולדת, והוא זורם אליי בקלות ובמהירות. עושר הוא בחירה, אני בוחרת להיות עשירה ומאושרת. החוכמה הפנימית וההדרכה האלוהית מדריכות אותי תמיד. זה מה שממנף אותנו. אני מדברת לכל אחת ואחת מאיתנו, בנו, בפנימיות שבנו. תמיד אנחנו צריכים להיות בתדר חיובי, חיוביים. תמיד להיות במקום של אנחנו עוצמתיים, אנחנו יכולים, אנחנו עם כוח. כי זה פשוט אנחנו. אנחנו צריכים להעצים את עצמנו. אם אין אני לי, מי לי? ותדעו, זה הכי נכון. אף אחד לא יכול להעצים אתכם
כמו שאתם את עצמכם. זה המסר שלי אליכם. באמת תעצימו, תפרחו ותצמחו. כי ככה צריך להיות. בן אדם צריך לדעת לפרגן לעצמו. לדעת מה טוב לו ומה הוא רוצה. ולשמור על עצמו ולשמור על הגוף שלו. ולהתפאר ממה שיש לו. כי באמת ככה, אם אנחנו מכבדים ואנחנו אוהבים את מה שיש לנו, גם אחרים מסביבה שלנו יאהבו אותנו. זה ככה, ותמיד זה יהיה ככה. עכשיו, מה קורה לי? אני שמע קצת איתך, הייתי ככה רוצה. אני ממש נלהב להיות פה ולשמוע את התוכנית שלך, וזה מאוד מעניין ומאוד מרתק, ואני בטוח שזה עוד יישמע בכל הארץ ובכל העולם. תודה רבה. אז אני ככה רוצה להגיד לכם, עד כאן התוכנית שלי להיום. היה כיף, אנחנו צריכים לסיים. תודה לכל מי שהתקשר ועלה לשידור. ומי שרוצה לתאם ייעוץ לטלפון איתי, המתאם האישי שלי שמו ערן, והטלפון לערן זה 050-999-3567. אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא, שיהיה לכם שבוע קסום ומבורך. אני מברכת אתכם בשמו של הבורא, בבריאות, שפע ובאהבה, והעיקר שמחה. לילה טוב לכולם. והרבה הרבה אהבה. תודה רבה. אני מרגיש אשם אם אני מתכסה כשקר לי, ואני קרוב ללא לשמוע שום דבר בכלל, ואני מתעקם בשביל נתיב שלא בחרתי, כדי להילחם להיות האיש שלא נפל. ואת חולמת על דברים שפעם הוא הפתיע, ומתעוררת במיטה שפעם הוא עזר, ואני מתפטר לחשוב שמישהו יצליח לראות את הדברים כמו שצריך לראות עכשיו. את כל מה שיש לי, כי את כל מה שיש לי. זה קצת שקט מדי, אולי תדליקי את הרדיו, אולי נקשיב לעוד זמר שתכף נעלם, ואת תגידי שהבן בדיוק מה שקרה לו, הוא יעשה הכל רק שנזכור שהוא קיים. אל תסתכלי אליי כאילו יש לך מה לומר לי, ותנצחי אותי עם החיוך הזה שלך. אני לא רוצה לחשוב שאת יודעת כמה רע לי, אני הייתי פה הרבה לפני שהוא החליטו השמיים, ואני לא זז מפה עד שהיום הזה נגמר. תמיד אפשר לצעוק עד שנופלים מהרגליים, אולי נאהב היום ונתעסק בזה מחר, כי את כל מה שיש.